שלום, ראינו בפעם שעברה מהן הבעיות של האנושות, מה המצב של העולם המודרני. בתוך העולם המודרני אנחנו רואים גם תופעה נוספת, מדינת ישראל. וזה מה שכתוב כאן בהקדמה. בתוך המכלול המסובך הזה של מאבקים ערכיים וכוחניים בלתי פוסקים, התרחש גם התהליך של שיבת העם היהודי לארצו, והשגת עצמאותו המדינית. מאורע שיבת ציון נושא משמעות עמוקה עבור כל אדם חושב ואחראי בעולמנו. זאת, מאחר שיש לעם ישראל מעמד מיוחד בעולם הסמלים של התרבויות הגדולות של העולם, המותיר רושם גם בתת המודע הקולקטיבי של האנושות. כלומר, עם ישראל שמגיע לעצמאות זה לא כמו כל מדינה אחרת או כל עם אחר שמגיע לעצמאות. מדובר בחתיכת תנ"ך, אפשר לומר, בתוך העולם המודרני. דבר כזה לא יכול להשאיר את העולם אדיש. הקמת מדינת ישראל מהווה עבור רבים חידה תיאולוגית, או על כל פנים, סיבה להתבוננות מחודשת על מהלכי ההיסטוריה ועל מקומו של עם התנ"ך בתוכה. מצב זה מחייב את העם היהודי לתת מענה לשאלה המתבקשת מן האומות כלפיו, והיא, מה יש לכם לומר לנו? כלומר, אם חזרנו אל הזירה הבינלאומית, זה סימן שיש לעם היהודי מסר, והמסר הזה נוגע לאנושות כולה. עלינו, היהודים, לתת תשובה לשאלה הזאת. החברה הישראלית שהייתה עסוקה זמן רב במעמקי הישרדות ובדאגה לשגשוג כלכלי, הותירה את השאלות הרוחניות האופייניות למסורת היהודית לדיון בזירה הפנימית של החברה, כמעט ללא שותפות עם התרבות הכללית. כלומר, אנחנו היהודים מתווכחים בינינו לבין עצמנו. כמעט ולא שיתפנו את האומות בוויכוחים שלנו. עתה הגיעה העת לברר את מסריה האוניברסליים של היהדות ואת תרומתה המחויבת בעידן החדש עבור העולם החדש. זאת הסיבה לכתיבת הספר הזה שאנחנו לומדים.